משה וחיה הם הורים במשפחות אומנה, והם מנהלים מאבק מול המדינה על הרווחה הנפשית של ילדיהם. בעקבות מהלך של משרד הרווחה, יוחלפו המטפלים של הילדים, אליהם הם נקשרו במשך שנים. אני לא יודע מה יקרה לילד שלי פתאום שכל המטפלים שלו זזים. כל המטפלים, הפסיכולוג, הפסיכיאטר, המלווה, הפסיכודרמה, זה ילד שכל החיים שלו דוחים אותו ועוזבים אותו. זה אומנה טיפולית, זה ילדים של אומנה. קחו את הילדים, מעבירים אותם מיד ליד, כמו איזה חפץ. בלי לדבר עם ההורים. איזה הורים? לא עם ההורים המטפלים שנותנים את דמם לילדים האלה, ובטח לא עם הביולוגים, כי מי סופר אותם? הורי אומנה מגדלים בביתם ילד עד שהוריו הביולוגיים השתקמו והצליחו לתמוך בו בעצמם. ילדים של חיה ומשה נמצאים במסגרת הנקראת אומנה טיפולית. אליה נשלחים ילדים מרקע קשה במיוחד, הזקוקים לליווי צמוד של מטפלים מקצועיים. זה ילדים שזקוקים לעטיפה טיפולית מאוד אינטנסיבית על ידי צוות רב מקצועי. הטראומות הכי קשות שהם ספגו זה קטיעות של קשרים. הדבר שהאדם הכי זקוק לו כדי להרגיש בטוח בעולם זה לדעת שיש דמויות משמעותיות שנמצאות איתו ויהי מה, ומקנות לו תחושה של ביטחון. כל הרבדים האלה נפגעו עמוקות אצל הילדים שגדלים אצלנו. וכרגע הילדים האלה עומדים בפני טראומה נוספת שקשורה לקטיעה ממערך טיפולי שלם. הוא מפחד, הוא פחד מוות. הוא מרטיב במיטה, הוא מרטיב בלילה עכשיו. מההחלפה הזאת. מההחלפה, כן. הוא חרד מזה. הוא לא יודע איך לאכול את זה. אז מה הוביל למצב הזה? המדינה ערכה מכרז על שירותי האומנה הטיפולית במחוז ירושלים, בו זכתה עמותת סמית. היא תחליף את עמותת אור שלום, שמטפליה טיפלו בילדי האומנה הטיפולית עד היום, ובעקבות המכרז קיבלו מכתבי פיטורים. מה זה אומר? אנחנו אמורים להעביר את כל 180 הילדים שלנו לעמותה אחרת. את כל המשפחות שלהם לעמותה אחרת. כאילו אני צריכה לבוא לילד שלקח לי שנתיים לרכוש את האמון שלו ולגרום לזה שהוא יבטח בי ויפתח אליי, ועכשיו תוך 3 שבועות אני צריכה להגיד לו להתראות. מכרז יפה לעשות על נעליים, מחליטים שמפעל בירוחם כבד על המדינה, מעבירים לסין, סבבה, אתם מכרזו אותו. לא בדיני נפשות. לא מוכרים ילדים. המנחת אומנה הייתה אצלנו והתחילה לספר לילד שהיא צריכה לעזוב, שאין מה לעשות, שהיא צריכה לעזוב ותגיע מישהי אחרת במקומה. וזה למחרת כבר, שהוא לא יצא בכלל להפסקות, מעדיף לשבת בכיתה ולצייר, הוא קוסץ ציפורניים ואת האצבעות שלו באינטנסיביות. משרד הרווחה מצידו אומר שהוא מחויב על פי חוק לערוך מכרז מדי 5 שנים. ההורים ועובדי העמותה טוענים שהאופן שבו נעשה המכרז היה פסול, והם עתרו לבית המשפט המחוזי בדרישה לבטל את תוצאותיו. איך יכול להיות שמכרז שלם מדבר על השביעות הרצון של המשרד מול שירותי האומנה, ואין שום קריטריון שבודק את שביעות הרצון של המשפחות ושל הילדים מהשירות? אף אחד לא שואל אותנו. אנחנו לא חלק מהתהליך, לא סופרים אותנו ולא את הילדים שלנו. עוד לא דיברו איתכם. אף אחד לא דיבר איתנו. המשפחות מתלוננות על התנהלות חפוזה, שלא מותירה זמן לבצע את ההחלפה באופן ראוי. אנחנו נפגשים 14 יום לפני המעבר. לא הגיע נציג של העמותה השנייה סמית לאור שלום והתחילו חפיפה. זה לא תקין. מדברים פה על ילדים. לא מדברים פה על אני חקלאי. על עצים שמישהו בא להחליף אותי, שאני יוצא למילואים, אני עושה לו חפיפה של שבועיים. את הטענות הפנינו למשרד הרווחה, שאמר בתגובה שזה לא נכון להגיד שיש פגיעה בילדים או במשפחות. העמותה הזוכה רוצה להציע מקומות עבודה לרוב אנשי המקצוע שעובדים באור שלום, אבל אור שלום מסרבת להעביר את פרטי הקשר של העובדים כי היא רוצה למנוע זאת. מי שנפרד מילדים שהוא לא צריך להיפרד מהם הוא פושע, וזה מה שאור שלום עשתה. פשוט שערוריה. הרי עובדים של אור שלום לא מוכנים לעבור בסמית, וזה מקובל. אני עובדת 25 שנה בקופת חולים מכבי. מישהו יכול מחר להפריט את מכבי ולהגיד לי, מהיום את עובדת בכללית? אנחנו עוד לא נמצאים בקשר עם העמותה החדשה. אנחנו עוד לא נמצאים בקשר כי יש גם תהליכים משפטיים כאלה ואחרים. יכול להיות שיהיו פה עובדים שיבחרו לעבור, וזה בסדר גמור. אבל גם אם יעבור עובד ספציפי, זה עדיין לא כל המעטפת.
אז איך אפשר להבטיח שהמצב הזה לא יקרה שוב? הרי על פי שיטת המכרזים הקיימת, בעוד 5 שנים יכולה לזכות עמותה אחרת והמצב יחזור על עצמו. אלטרנטיבה אחת למצב הקיים היא לאפשר תחרות, כלומר לתת לכמה עמותות לפעול במקביל, בדיוק כמו בקופות חולים. אם היה רצון לייעל, הדבר הנכון היה לזה להוסיף עוד גוף שיקח את המעמסה שלו מהטיפולית. להוריד גוף מטפל צריך כשהוא כושל בטיפול בילדים. אנחנו לא ניתן לזה להתרחש. המדינה תתהפך על זה. ויותר מזה אני מודיעה, אנחנו הולכים להקים ועד ארצי של הורי אומנה. הכוח בידינו, אנחנו מטפלים. הם מנצלים את הטוב לב של ההורים. אם ההורים היו אומרים, אנחנו עכשיו נשים את 180 ילדים בכניסה למשרד הרווחה, אולי זה היה שונה.